Nous avons l'honneur d'avoir parmi nous le Rav Yitzhak Ezrahi. Comme vous le savez, c'est le Rosh Yeshiva de Mir, la plus importante yeshiva peut-être du monde. Rotzim latril im ha-mishpacha shelachem. Atem Rosh Yeshiva chashuv et ha'ach shelachem. Rabbeinu Mordechai ou Rosh Yeshiva shel Eretz Yisrael. Atem yoshvim be-mizrach shel ha-yeshivot. Ratzinu lishol otchem b'ma zachu ha-horim shelachem b'banim כאלה חשובים בתלמידי חכמים גדולים. אבי מורי עליו השלום היה גם כן, היה נואם בחסד. לא בבני ברק וסלבודקה. הביאו את אבי, זיכרונו לברכה, אבי מורי, שידבר שם בשביל ישיבת סלבודקה. אחרי שהוא כבר היה נשוי כאן. ההשפעה שלו הייתה אדירה. הוא היה פעם בשוודיה, מפני שהוא היה מראשי חינוך העצמאי, היה בשוודיה, והיום בדיוק אפילו לא צריך ללכת, אז הוא אמר, מול בית כנסת, הוא ראה, הוא נכנס לבית הכנסת. ביקשו ממנו לדבר, הוא דיבר שם בליל כל נדרי, והרבה אנשים, ויש מהם שאנו יודעים עד היום, שחזרו בתשובה. מדרשה אחת שלו. ואמי עליה השלום, אמי עליה השלום, היא הייתה בת של מי שלימד לתלמוד תורה, זה כלם. הרב אליהו לופיאן, גאון הצדיק, בא על מקומו של סבי, בעל מקומו. סבי היה גם רב, והייתה לו קהילה גדולה מאוד, שהם עסקו בפוך. והמקור היה ביוהנסבורג. אז הם כולם נסעו, והוא נסע אחריהם לשמור עליהם. והוא נפטר, ויש אוהל מיוחד, אוהל מיוחד. ביוהנסבורג, קרוב שם, שכולם באים אליו ונושאים. קראו לו רבי ברוך, ורבי ברוך מורדכי, אחי, שיחיה ויאריך ימים. הוא קורא על שמו. הוא על שמו, והוא נולד בפורים באדר, לכן זה ברוך מורדכי. המשפחה שלנו, אנחנו גם כן, הגאון רבי ישראל סלנטר, הוא כמעט דוד שלנו, ואנחנו, הנה יש פה, אפשר לראות שם, יש, בכניסה, אפשר לראות את כל ה... אז במילא זה לא שאלה, אבל העמל התורה של אבי מורי היה מאוד מאוד מיוחד, מאוד מיוחד, והוא למד גם, הוא נולד בקלצק, לא יודע מה זה קלצק, שם היה האבן האזל, כן. ורב אהרן קוטלר, הוא נולד שם, באותו מקום. ורק בגלל המלחמה, אחר כך הסתדרו, ואחר כך הוא בא למיר, לסלבודקה ומיר. אנחנו נתקדם, אתם מעצמכם למדתם בישיבת חברון. כן. היה לכם אז, כאשר עם ישיבת מיר, הייתם הולכים שם לשמוע את ה... את השוכלול? בוודאי, את השיחות. את השיחות. בוודאי. חוץ מזה, הבחורים שלנו היו הולכים לשמוע חבורות מהגאון רב חיים. ולכן בשמחות של הבחורים שלנו, אז הוא היה בא. היה בא לכל מקום שעשו את השמחה וכן הלאה. והוא שמע, בדרך כלל הבחורים מדברים קצת. כן. ומאז הוא הכיר אותי, משאני כבר דיברתי אז. אז הוא הכיר אותי, ואחר כך המשגיח של חברון, הוא הציע את השידור, חודוש, יחד עם רב חיים זיפינקל.
כן. זה היה עניין. ואז כשהתחתנתם, הלכתם ללמוד בכולל של ישועת מיר? הלכתי, הייתי במיר, למדתי כן עם גיסי, הבן של רבי פויל שמולבי, שהיה גאון הדור. כן. גאון אדיר. למדנו יחד, מיד אחרי השבע ברכות שלי. וכעבור שנה נסעתי רם. אולי תגידו שתי מילים לציבור שלא מכיר את רב חיים, לגדלות של רב חיים שמולביץ. הגדלות שלו, שהוא ידע את כל התורה כולה. וכשהוא עבר פעם, זה היה בווילנה, ששם היה גדול הדור, רב חיים עזר גרודזינסקי. כן. כשהוא עבר, אז רב חיים עזר אמר, כדאי לקום, מפני שאוצר הספרים של מיר עובר כאן עכשיו. אבל אצלו זה לא היה רק זה, אלא עמל התורה, אבל יחד עם עמל התורה, להרגיש את השני, ועניין, העניין של בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא חפץ במצוות שנעשה ברצון חברו יותר ממצוות בין אדם למקום. כך כותב הראש במסכת פאה. ותגידו עכשיו הרב חיים שמולביץ, עם כל שקדנות שלו, הוא התעניין בנכדים? התעניין. הוא היה מחזיק את ה... את ה... את הבן על זה, והיה לומד עליו. והיה מכניס לו לפה מה שצריך. ויותר מזה, הוא היה תולה כביסה מול החדרים של החברים, של הבחורים שיראו. כדוגמה. כדוגמה. אתם נכנסים במשפחה מפוארת, של משפחת פינקל ושמולביץ. מה המיוחדות שלהם? אמרתם על המידס, אבל יש עוד דבר מיוחד, הרי... זה עולם בפני עצמו, משפחת פינקל, בישעת מיר, כולם בן אדם לחברו. נכון, כולם בן אדם לחברו, וגם בן אדם למקום, וגם בן אדם לחברו, מפני שזה בן אדם למקום. כן. וכולם, כל אחד חושב על השני. כן. מורי חמי אמר פעם, למשל כתוב, מה הייתה ההקדמה לקבלת התורה? מה? ויחן שם ישראל, מה זה ויחן? אומר החיים הקדוש, כאיש אחד ולב אחד. כתוב בחז"ל שכל אחד חיבש את המקום הכי טוב בקבלת התורה. אז מה זה ויחן? אז מורי חמי אמר, הוא קיבל את המקום, חיבש את המקום הכי טוב בשביל השני. זה מה שהוא אמר, ששם מתכסים בתעלית אחת, ועוסקים בתורה. איך זה יכול להיות? בתעלית אחת. שישה, אבל אם אני כל אחד סוחב אל עצמי, אז זה לא יכול להיות, אבל אם אני סוחב אליך ואתה אליי, אז גם שישה יכולים. גם כן, הגיסים המפורסמים, רב נחום, קרצוביץ'. רב נחום, לו היה חי היום, הוא היה שפיץ של גדולי הדור. אין כמו רב נחום לא היה. שרב נחום אמר משהו, איזה מילה, שד ברשי, בסוגיה, נגיד ברשי, אז יש לך בעיה עם רשי, אבל שזה רשי אומר, זה ברור. אתה יודע מה אני מדבר? מצוין. כן. אין מה להגיד אחריו. זה לא יום הכי סופר. אחרי שכולם נגמרו בלמדנות, התחיל רב נחום. רב נחום זה משהו אחר לגמרי. והגיס השני, רב רפאל שמולביץ. גאון, זכרו לברכה, גאון נפלא. אי אפשר לתאר. עוד שהיה בחור, הרב ברמסקי אמר עליו שהוא מיוחד במינו. והרב נתן צבי פינקל. נתן צבי פינקל הרבה יותר צעיר מאיתנו. ברור. ואנחנו חיבדנו אותו מיד, כשהרבה נשרצה, אז מיד קיבלנו אותו והכל. דרך אגב, אני אגיד לך, אשתי נסתלקה כבר לפני 4 שנים. כן. הבת של רב חיים. כן. שלא הייתה כמותה, זה ברור, כל העולם הסכים לזה. כל מה שיודעים על שנחאי, זה יודעים ממנה. אבל בלי פרטים, פרטי פרטים, ולא הדברים שמגזימים. כן. היא הייתה בחורה אז. כן. ופינקל, זאת אומרת, ההורים
של נוסן צבי, רעגון, רב נוסן צבי פינקל, כן. כשהוא עוד היה צעיר, כן. באו רב לזיור לידות שלהם. כן. אז הם באו כאן לראש השנה. אז האמא של נוסן צבי כותבת ספר, ובספר היא מספרת כך, שהם היו בראש השנה. והאימא דברת אנגלית, פיקחית, הכל, אבל לא הבינה מה זה קריאת התורה, מה יש בקריאת התורה. אז היה קידוש אצל רב לזיולו, אצל מוכי חמי, ושם הייתה בחורה. זה היה לפני שנה הייתה לסוע איתי, הבת של רב חי. כן, כן. אז האימא שלו שאלה, מה קרו בקריאת התורה? אז היא הסבירה, באנגלית רהוטה, משנחי עוד, כן? את ההקרבה של אברום הובינו בעקידה. עד כדי כך שהאימא, מה קרה? רב לזיול אמר לה, אימא של נוסן צבי, תשאיר אותו כאן. כשאני, שישאר כאן, איך אני יכול להשאיר אותו? אני משיקגו, יש רק כך אחד, ושם אם זה לא שייך, אז הוא אמר, תחשיבי על זה. די, זה היה לפני. ואז, מה שאני מספר לך, הם באו לראש השנה, ובראש השנה, בקידוש, היא שאלה את... היא לא היה לכם לדבר, רק עם אשתי עליה שלום. אז הסביר עליי את העקידה. אם עד כדי כך יכול אברהם אבינו לקודש הבן, אז מה אני חושבת? היא באה מיד לבוא, ואמרה, אני משאירה את נוסן צבי פה. זאת אומרת שכל מה שיצא מזה, זה הכל... בזכותה. בזכותה. באותה שיחה. כן. אני רוצה שתספחו אם אתם רוצים, מרשים קצת יותר על אשתכם. קודם כל שהיא הרי בשנחאי. כן. היא נולדה במיר. והיא גלתה, והיא גלתה עם הישיבה. בשנגאי? ודאי. על כל פנים, אז שם היא למדה, כמובן, כמה שנים? כן. שש שנים? כן, כן. והיא הייתה כישרונית שאין כדוגמתה. והמידות וכל הדברים וזה. ואני אתן לך כמה דוגמאות. השפיעה לך. כל הזמן, תמיד, מההתחלה, רק עסקה בלעשות טובות. במה שהיה שייך. היא גם הייתה מאוד, היא לימדה הרבה שיעורים, פה היה מלא שיעורים, עוד מעט אני אסתבר לך דוגמה, עוד מעט, תשמע. אז היא בעצם אף פעם לא נתנה לאף אחד שום דבר. אלא אם כן לתת לו הרגשה שהוא הנותן. הוא הנותן. וזה כתוב מפורש. מה אמרה לאה? לאה אמרה, המעט כך תחת אישי? מי לקח ממי? מי לקח ממי? זה לאה שלקחה. הפוך, לאה לקחה מרחל. האיכות של הנתינה של רחל הייתה עד כדי כך שהמקבלת שהיא לאה צדקת הרגישה שהיא בעצם נותנת. וככה היא הייתה כל הזמן. כאילו, שיבה, אתם הרגשתם שהיא שיתפה, היא עזרה לכם לגדול? ודאי, ודאי. אני כל שנה אמרתי, רבקה, אני נשאר איתך. אני לא יכול, אני לא עושה. אתה מחזק, אי אפשר, זה לא בא בחשבון. אבל רבקה, אני לא יכול לעזור. הילדים שלי לא ראו אותי אף פעם בבית בחג השבועות, אף פעם. כל הילדים שלי, אף פעם, אפילו פעם אחת, לא. על כל פנים, אז היא הייתה מאוד מורה מבוקשת בכל מקום, אחר כך היא הייתה... כשמנהל הסמינר, רב ליברמן, כן. בא לשאול אותנו אם היא מוכנה ללמד, אז הוא סיפר בפני מאות שכשאנחנו הסכמנו, אז התחיל לרקוד, יש לנו סמינר. לא יומן מה שהיא הייתה. יש כל מיני דיסקים מהשיבורים שלה,
אז הם פתאום שומעים איך שהיא אומרת, שומעים דפיקה בדלת, ושומעים שהיא אומרת, בואי בבקשה, אנחנו לומדות, שבי לידי, בבקשה בואי. זה תחת שבא פשוט בשביל... נתנה לה, היא אמרה, שומעים איך שהיא אומרת, כל ימי חיי לא הרגשתי שאני שווה משהו. ואחר כך שהיא מבטיחה לבוא אליי, אז היא אומרת, כן, אבל היא הייתה נותנת לי גם טונה. אתה מבין? אבל הכל, הכל בדעת, בשכל, ולא בחיבוק דוב. טוב, מחנכת. אני יכול לספר לך על זה, שאתה יכול להיות פה 10 שעות, עליה לבד. מה המיוחדות של ישועת מיר? הרי נוסדה לפני יותר מ-100 שנה. 200 שנה. 200 שנה. כן. האם שמרו את ה... איך הצלחתם לשמור את היוקחה של ישועת מיר עד היום? מה הסוד? אני אסביר. כן. כמה וכמה דברים. כן. ישועת מיר, למשל, כשהיו במיר, צריך לספר לך קצת על מה שהיה שם במיר, אתה לא כל כך יודע. קצת. שם היה רב לזה יהודה. כן. כן? חמיב של הרב חשמליץ. כן. והיה, התקופה הקודמת היה רב ירוחם, כן? כן. והיה רב חד קודמת שי. נכון. אני אספר עוד מלא כל מיני דברים. על כל פנים, כשהם היו שם, ואחר כך כשיצאו, כולם הלכו. אף אחד לא נפרד מהישיבה. לכן כל הישיבה זכתה להינצל. ברור? ברור. אבל כולם. כולם. אחר כך אני אסביר איך ומה ומה עבר עליהם. כן. אם יצטרכו. והנעשה הצלה. הכל אני יכול להסביר. כן. אבל על כל פנים, היחד, וכמו שכתוב, וליושבים לפני השם יהיו, זה המכיר מקום חברו בישיבה. זה לא היה ככה, זה ככה, אני אומר, הוא מאמריקה, הוא מצרפת, הוא מזה... היה אחדות עצומה, והעיקר זה הלימוד והתפילה. בחוץ היה גיהנום, זה כבר היה, ותבין שהיו בחורים מבוגרים מאמריקה ומכל ארצות השואה, וכל אחד לא ידע מה עם המשפחה שלו, אז זה כבר הייתה מלחמה, זה כבר הייתה השואה. ולמדו בפנים, ואז בתוך מקום שהיו, דבר כזה עוד לא היה בעולם. ולפני שהם יצאו, אם תרצה אני אספר לך מה קרה, לפני שהם יצאו ממיר, בשמחת תורה האחרון, שרו עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל שעות, ואי אפשר היה להפסיק את זה. בחוץ, אש בפנים חיזוק. זה לא יאומן. והרמה של הלימוד שהייתה שם, והשיעורים שמורי חמים עשר שם, והשיחות ש... רב חד קלבן שמסר שם, זה רומם את כולם, זה רומם את כולם, ומי שהיה נשאר מרומם, ותפס את המצב שלו, זה לא, אם אדם מתעלה, ולא תופס את המצב, הוא ייפול וזה ריסוק איברים. אני לא אדבר איתך עכשיו על זה, זה שיחות שלמות שלי. ואתם אומרים שאחרי השואה המשיכו את הרוח הזה. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. הרי עברו ממקום למקום, ממקום למקום, ממקום למקום. זה לא יאומן. ובכל מקום עברו ולמדו כמו שבמיר. אותו דבר. יפה מאוד. איך היה במיר ואיך קרה הדבר הזה בכלל? הניסים שהיו שם, נס אחר נס, זה פלא עצום. אתם מקווים בזמן שהיו בשנגאי. כן, כן, אבל שנגאי, שנגאי זה כבר אחר כך. אחר כך. הם לא היו בהתחלה בשנגאי. כן, היו בווילנה. היו בווילנה, מי שהיה כבר הסכם עם ריבנטרופ. כן, כן. ואחר כך הם
ביטלו את ההסכם והסובייטים נכנסו למיר, וחשבו, הסובייטים, הם עשו כמה אקציות. זה היה פחד נורא. בטח. ולאן נברח. אבל היה נס גדול. מה היה הנס הגדול? כשהם עשו את החלוקה ביניהם, את ליטה הם השאירו בחוץ. ליטה זה ממש, זה ממש מיר. כן, כן. ליטה זה ממש שם. זה פולי. זה מלך שמיים. פשוט אף אחד לא מבין את זה. עשו חלוקה, כל החלקים יחלקו, ואת ליטה. אז לכן, עשו לווילה. ברור? ברור. אחר כך, כשהסובייטים נכנסו, ברור. והם היו נוראים, מיד היו אווירונים של הרוסים. אז מאוד זה כבר היה מצב נורא, והיום אז תוכלו לחשוב, איך יוצאים מפה? אין כבר לאן לצאת. יש היום הרבה בחורים מחוץ לארץ שבאים משוות מיר. הרבה ביקוש. כמה אתה חושב יש היום? אני לא מתמצא. 11,000. וואה. 11,000 אברכים עם בחורים. ובתוכם חלק גדול באים מחוץ לארץ. ודאי, מכל הארצות. יש מאות צרפתים שלמדו אצלכם. אני אגיד לך בדיוק, אני יודע בדיוק. היום יש כ-200. היום? היום כ-200. והקבוצה הצרפתית היא מהקבוצות הכי טובות שיש בישיבה. יפה מאוד. תפרטו קצת, במה מיוחד, בהתמדה, בשאיפות. הם למדנים, הם רציניים, והם מקבלים. מקבלים. אתה מבין? הם מצוינים. יש 500 בוגרים. כן, כ-500. 500, בדיוק. עם השמות. 500 בוגרים, ויש 200 שלומדים היום. אולי מה-75 עד 200. יש חלק מהבוגרים שחיזקו את היהדות בצרפת. ודאי. תגיד לו עכשיו, יש אנשים ששומעים אותנו ולא יודעים בזה בדיוק ישיבה. מה הייעוד של הישיבה בזמננו? מה המטרה? כל מה אני אגיד לך, מה זה ישיבה? כן, בדיוק. הרמח"ל מתחיל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר לאדם מה חובתו בעולמו. לדעת, אדם צריך להבין שהוא לא נולד בשביל לאכול גלידה. יש מטרה, נכון? מה חובתו בעולמו? זה לומדים בישיבה. ברור? בטח. וללמוד את הדבר הזה צריכים ללמוד הרבה תורה. וכשלומדים הרבה תורה מפני שאוהבים את התורה, אז התורה אוהבת את הלומד. יש פסוק, ואני אוהבי אהוב. והגמרא בסנהדרין מביאה, נפש המל עמלה לו, הוא עמל במקום זה, והתורה עמלת לו במקום אחר. שהתורה מחזרת אצל קונה, מבקשת ממנו למסור לו, לעמל, טעמי תורה וזרע, וכל כך למה לפי שעמל על דברי תורה? אני אשאל אותך, אתה עשית פעם סיום? כן. כן? אז אני אשאל אותך שאלה, עכשיו יד. עכשיו אני שואל, לא אתה שואל, אני שואל. אתה אמרת, אדרך אלן. כן. מה זה אדרך אלן? ודבריו, חיים, קיימים, נאמנים, נחמדים, לעד ולעולמים. אתה לומד מיגו חי. בירושלמי יש, בתלמוד ירושלמי, כן. שתמיד חכם אחד גדול נפטר, והייתה לוויה. פתאום ראו אישה לבושת שחורים, שהיא מייללת, היא מספידה. שאלו, מי? לא יודע, שאל אותה מי? אמרת, אני חגיגה. חגיגה? מה זה חגיגה? זה שם ההפטרה? מה זה חגיגה? התלמיד הזה, האברך הזה, עבד מאוד מאוד על מסכת חגיגה. אני מסכת חגיגה באתי להספיד אותו. אתם חושבים, זה לא מופשע, זה לא דברים מופשטים. תורה זה מציאות. וצריכים לדעת שתורה
מה זה אנוכי? אנוכי, גמרא בשבת. האלף זה ענה. מי אומר זה? הקדוש ברוך הוא. אנו זה נפשית. הקו זה כתבית. יוד זה יהבית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני, את כל המהות שלי, נפשית, כתבתי בתורה ונתתי לך. אם אתה מחובר לתורה, אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. ברור. ברור. אבל בישיבה, זה לא סתם, זה נכון מאוד, שמשתדלים להיות טובים והכל, רואים את זה הכל בתורה. לא, זה לא איזה פטנטים מיוחדים. זה, זהו. והחוכמה שישנה בתורה, יש כאלה מדינות, מסין, מאוד מקומות, שהם התחילו ללמוד גמרא. כן. אתה שמעת מזה? כן, שמעתו שתרגמו את התלמוד. כן, שאלה שהם לומדים, למה? מפני ששם יש חוכמה אדירה. כן. כל החוכמות שבעולם יש שם. ואני זוכר שאז היה בעיין עם הגיוס, אז צריכים דרגה מסוימת. מה שלומד בחור צעיר, אז זה, הוא עושה בשנה מה שהם עושים בחמש שנים. כן. אתה מבין? כן, כן. זהו. אנחנו רוצים לדעת, יש חותמת מיוחדת לישיבת מיר ששונה מכל הישיבות? ישיבת מיר לא רוצה להיות שונה כאילו מכל הישיבות. כן. ברור? ברור. ישיבת מיר, כמו שהייתה תמיד, שהעניין הזה של בן אדם, למקום. ובין אדם לחברו זה משולב, על זה אנחנו מקפידים. בישיבת מיר יש הרבה רמות גבוהות, מפני שיש לא רק בחורים מצוינים, וגם אברכים, יש אברכים בישיבת מיר בני 70. אבל לא רוצים להיות אחרים מהמקומות אחרים, אדרבה, פה לביש מצוין, זה מצוין. אתה חושב ששם למעלה כתוב מיר, גייצל, פורת יוסף, שם כתוב תוירו. וכיוון שאתה רוצה לתורה, אז מה זה משנה? במקום היחידי, כן. שיכולים לבוא אברכים מכל מקום ולהיכנס, זה כמעט רק מיר. בישיבות אחרות, אם למדת בחברון, אז תתקבל בחברון גם בתור אברך. אם לא למדת בחברון, אז זה לא המקום שלך, חביבי, התחפש. אומרים שגם רבי אליעזר יהודה, זכרו לברכה, היה מחלק כספים לכל אברכים. זה בכלל דבר נפרד. אז אולי תספרו את זה. מה? רבי אליעזר יהודה? לא כולם יודעים את זה. רבי אליעזר יהודה חילק לכל הישיבות כסף. היה שולח אותי, אם יש לי ישיבה חדשה, שאני עמוד על כתיבה, איך הם לומדים, כן? זה היה שולח כסף. כל חודש היה שולח כסף לכל הישיבות. ובירושלים היו אנשים מסכנים, תלמידי חכמים. בטח, עניים. מסכנים, עניים, יהודים והכל. והוא הרים אותם, אמר כלום, תבוא אליי. אמר לך, תסיק לתארה, ואז נדון כסף. ונהיו גדולי ישראל. ודאי. הרב זורטי, למשל, אם שמרת עליו. כן, בטח. הוא היה ילד יתום. והיה כישרוני. אז הוא קרא לו. נו, למה? נו, תגיד. הוא אמר, אז הוא נתן לו כסף, שכל המשפחה שלו, עם האלמנה והכל, יכולים ללחוץ ברווח. כך הוא הגדיל, אבל העניין הוא שהירושלמים בכלל, היו ככה מדוקים ומסכנים, ואני לא רוצה להגיד מה עוד דברים. והוא קרא להם, והוא הרים אותם. אבל לא רק זה, אלא בכל העולם היו לו. היה לו מעניין בכל העולם שהוא שלח. כן. אתם מאוד עסוקים כל יום עם שיעורים בישיבת מיר, בכל זאת התעסקתם גם בקירוב רחוקים. כן. עם הרב ראובן אלבז, ו... דווקא עם הרב ראובן אלבז. לא, אבל כל מיני, וגם... הוא למד במיר, הוא למד קצת במיר. בכל אופן, אני יכול להעיד שראיתי אתכם בכנסים שלו, וגם בכל מיני מקומות, עם הרב אורי זוהר גם כן, שתבדלו. אני יכול לספר לך סיפורים עם הרב אורי זוהר. כן, אנחנו רוצים לשמוע. אתם נשמע לספר לך בדיוק. אבל אני רוצים רק לשמוע איך
איך התעורכתם לדברים האלה, להתעסק בזה? מי שאני יודע צריך להחזיר לקדוש ברוך הוא את הוועידה, לקדוש את הוועידה, כלל ישראל, ובעיקר עדות המזרח, לכן אני הבנתי בעיקר עדות המזרח. כן. אני הבנתי במיוחד, אני קרבתי מהר, אם צריכים שני בוחים להיכנס, להיכנס, להכניס אחד, אני הייתי מכניס מדת המזרח. כן, בישת מיר. כן, אני דבר על ישיבת מיר. כן, כן. אני התחלתי שילמדו בעברית. בהתחלה למדו ביידיש, כבר בכל המקומות. ואני אמרתי, את באו לשאול אותי, אלה שכבר למדו במיר, אני יודע, מבוגרים ממני הרבה. איך זה ישיבת מיר כל השנים, רק יידיש. אמרתי, יש תפילות מיוחדות. שלא לומר כדי שמלאכים לא יבינו. אז אני רוצה, אני מתקל שיהודים יבינו. זה אמרתי. רציתם לספר סיפור עם הרב רוי זוהר. זה מן הכלל. כן. היה פעם, כשהתחילו קצת... התנועת התשובה. אז פה במטרסדורף. כן. כן, הוא היה גר פה. הזמין, לא, עוד לפני. לפני. הוא בא עם מכנסיים קצרים, עוד לפני. אז מישהו הזמין אותו פה, וביקשו לי שאני אבוא לדבר שם. אז אני אמרתי, לא, אני לא רוצה זה יראה כאילו שאני בא להטיף. בשבת הבאה, זה שבת תשובה. אז אני אבוא, כן? באתי. ואני אגיד לך מה שאמרתי, מאוד מאוד תפס אותו. אמר לי, אז הוא ככה ישב, זה מכיפה קטנה, וזה, זה לא משנה, לא צריך לדבר על כל הפרטים האלה, כמובן. ואני אמרתי שיש לי בעצם קושייה, יש לי קושייה על הרמב״ם. יש מחלוקת בגמרא, אם הגאולה תהיה, משיח כן, רק אם כל ישראל ישובו בתשובה, או אפילו אם לא כולם ישובו בתשובה. והרמב״ם פוסק שרק אם כולם ישובו בתשובה. אז שאלתי על זה, איך הרמב״ם יכול לנסח, אף על פי שהתמהמה עם כזה חקל בכל יום שיבוא? זה מה המצב הזה? איך אפשר להגיד דבר כזה? יפה מאוד. אז אמרתי, מוכרח מכאן, שאמונה בביאת הגואל תלויה ואחוזה באמונה שכל ישראל יכולים היום לחזור בתשובה. זה תפס אותו מאוד חזק. ברור? ברור. עוד כמה דברים, לא משנה. אבל כל פנים, אבל לא אני עשית אותו לבעל תשובה. עשו אותו מי שעשו אותו. ברור. לא, אבל בכל זאת... אבל, כן, אבל הדבר הזה... כן. הוא אמר לי, הדבר הזה מאוד... תפס אותו. כן. וגם כן, חלק מהעסוקים שלכם זה... דיברנו בהתחלה שנסעתם הרבה לחוץ לארץ, כן. לחזק את הקהילות בכל כן, העולם. כן, כן, כן. אני לא מבטל שיעור, בכל הקורונה לא ויתרתי שיעור אחד. כן. גם לא בין הזמנים. רק כשאי אפשר לבוא לישיבה, הייתי אומר, לחוץ לארץ בזום, כן. וכאן בטלפון. כן. וגם מבין הזמנים, וגם עד היום ביום שישי, אני לא יכול להגיד לאברכים שיבואו, אני אומר שיעור. שמות בטלפון. כן. אין דבר כזה. האיש אומר לאברכים, אתה אבל בית טבריה, מה יש לנו לאכול שעה ללמוד בטלפון? אז באתם לחוץ. אבל אני כל, אז אני שומר על השיעורים כל הזמן. וגם שאני בחוץ לארץ, אז גם כן אני, אתה ראית? כן, כן, בתמונות, כן. נפלא מאוד. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. ואני משתדל לחזק יהודים. בכל מקום. אני בכל מקום. כן. והקדוש ברוך הוא סייע בידי לעשות את זה. יפה מאוד, אבל אנחנו רוצים להתמקד בצרפת במיוחד. בצרפת. הרי ידוע שאולי 50 כן. שנה אתם... יותר. כן. נמצאים בחג השבועות בצרפת. כן. קודם אני אסביר לכם. מה הביא אתכם להיות בחג השבועות במקום להיות עם המשפחה? ויש פה יומיים גם כן בחוץ לארץ. שאלה טובה מצוינת. אני בדרך כלל, כל שנה אני אומר, 10 שיחות לגברים,
סדירה אחת לנשים. במשך כל השנים האלה שנסעתם בצרפת, ראיתם התקדמות ביהדות צרפת? אני לא רוצה להגיד איך ומה, אבל בוודאי. אבל יש עוד דברים שצריך חיזוק שם בצרפת? ודאי שיש דברים שצריך חיזוק. במשל? אני חושב שצריך יותר שהחינוך יהיה שהצעירים ילכו לישיבות. כן, זה עדיין כן. רופף, עדיין. כן. זה עדיין לא כפי שצריך. תגיד לו, כל הבעלי בתים שלמדתם איתם בליל שבועות וזה, נקשרו איתכם בלב ובנפש. כן, כן. אז באמת הילדים שלהם הם... בני תורה. כן. העולם, התורה, הוא איבד הרבה מהגדולים שלו בזמן האחרון, שתיבטלו לחיים ארוכים בתור בריאות, איתנה. ודאי, ודאי. אבל אתם רואים, בישות מיר יש אברכים תלמידי חכמים, אתם רואים הדור הבא שיתפסו את, ה, את, ה, את, ה, את העולם הישיבות, או אתם דואגים לעתיד של עם ישראל? כשרואים את ריבוי הלומדים ואיך לומדים, כן. אז אני לא דואג לעתיד, אני לא דואג לעתיד. כן, על המנהיגים אני מתכוון. מנהיגים? יהיו. יהיו, אנחנו לא רואים אותם עכשיו עוד, אבל יהיו. בעזרת השם. כן. אנחנו רוצים לדעת מה האתגר היום של היהדות בעולם. מה הנקודות? יש כל דור וכל תקופה, יש פה האתגרים שלהם. איך אתם רואים את האתגרים של היום, של היהדות? צריכים להרבות את האמונה ואת הביטחון. זה... כן. אני אגיד לך משהו. כן. הללו את השם מן הארץ. כן. תנינים וכל תאומות. אש וברד. שלג וכיתור. רוח שערה עושה דברו. כן. ואש לא עושה דברו. ברד לא עושה דברו. מה כתוב פה? כתוב כאן שאפילו במקום שזה רוח שרה והכל אף, הכל מתופף, שואה, מירון, כל מה שאתה רוצה, שנראה שכאילו שאין כבר, אין חלילה מי שמנהיג, מי שתופס. הכל זה דברו. זה מה שכתוב כאן. רואים פיגועים ודברים כאלה, שזה נורא ביום מה שהיה כאן בזמן האחרון. ילדים, מלאכים והכל. רוח שערה עושה דברו. גם שהכל אף ולא רואים כאן את השייכות וזה, זה הכל, הכל, הכל דברו. אז להתחזק באמונה וביטחון. באמונה וביטחון, בוודאי. בהשגחה פרטית. ודאי. להתחזק בלימוד התורה. זה העיקר. זה העיקר. מה פתאום אתה בא דווקא בשבועות? בוא אני אראה לך משהו. כן. לא גליתי את זה הרבה זמן. לאנשים. אבל בשנים האחרונות כבר גיליתי את הרבה. כן. אני אקרא בפרק תהילים מם. זבח ומנחה לא חפצת. אוזניים קרית לי. אומר רש"י, בבקשה בוא תראה. אוזניים קרית, עשיתם חללים לשמוע. כן. שבשעת מתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתח לנו את האזניים. ילד בן 9 יכול ללמוד בבית קמה, או ללמוד ערכין, כמו שרב חיים קניבסקי יכול ללמוד. איך זה יכול להיות? אלא בשעה, בזמן מתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתח לנו את האוזניים. וכל פעם שיש קבלה, ואנחנו עומדים הרי כשכל שנה יש קבלת התורה, אתה יודע הרי לגבי הרבה ראיות, אז כל שנה, ואני רואה את זה, שכשאני מדבר בשבועות, כולם מתפעלים. אני אראה לך את זה, תראה הלאה. זה נפלא מאוד. תראה הלאה. אוזניים קרית לי. למור שמע בקולי, קרית? עשיתם חלולים לשמוע. עכשיו הוא אמר, מתי זה היה? אז אמרתי, הנה הבאתי במגילת ספר כתוב עליי,
אז, תראה, בשעת מתן תורה, אמר, כתוב כאן, אמרתי לפניך, נעשה ונשמע, כן. נכון? וזה, בגילולת זה, זה כתוב מפורט בתורה. אז מה מתחדש כאן? אז מה מתחדש? שבשבועות כל יהודי יש לו אוזניים. לא לפני ולא אחרי. שתעיין בזה, תעיין היצב. אני אעיין, אבל זה נפלא מאוד. אוזניים קרית לי. ואני, וזה הניסיון שלי, שבאתי לסרסל, דיברתי עם כל מיני אנשים, אנשים שהם, אתה יודע קצת, אבל מה זה, כן. הרי סרסל זה אמת, אלג'יריה, מרוקו, טוניס, כן, אז אתה מבין, אז יש שם כל מיני אנשים, שחמות כאלה, חמות כאלה, מה שדיברתי בשבועות, זה נכנס. והובן. הובן. עשיתם חלולים לשמוע. זו הסיבה. כולם שאלו אותי ולא אמרתי, לא סיפרתי למה, למה דווקא שבועות? למה אתה עוזב את הישיבה? אז היום הכי חשוב, מה אתה עוזב את הישיבה שלך? מה אתה עוזב את המשפחה שלך? זהו. כי מה שאני רוצה לחזק, בשבועות זה, אין דבר דומה לו. יפה מאוד. לכן אני אומר, יש לי בשיעור היום אחד בשם אל עזרא. לפני שנים, הרבה שנים, הוא היה ילד בן שבע אולי. כן. הוא לבד מספר את זה. נכנס לבית הכנסת שמה בסרסל, ואני רואה ילד עם גמרה כזו גדולה, אני מסתכל מה זה, יבוא, מה אתה זה? אני רוצה לדבר איתו. הוא מבין. רצתי לאבא שלו, אתם לא נשארים פה יום אחד, אתם מיד עוברים לארץ, כך היה. הוא לומד אצלי בשיעור היום, הוא כבר רב, הוא כבר מלמד, בכל. הוא מאלה ששמעו, מי ששמע בשבועות הוא בן אדם אחר. יש לך כוח גדול הרב. מי חלמר? חיזקתם אותנו, חיזקתם אותי. שמחתי מאוד.